פעמים שמעתם את הילד שלכם אומר, אבל למה דווקא אני? או אוף, אני רוצה עכשיו, וזה חייב להיות עכשיו. בא לי את השלט, בא לי את הטלפון, בא לי את אמא, בא לי את לא בא לי. עכשיו צריך להתקלח, מאוחר כבר. לילדים קטנים קשה להביע את הרגשות שלהם במילים, הם פועלים על הרגש שלהם. ולכן יצרנו את המסע אל ממלכת הלב. והערכה הזאת היא למעשה כלים עבורכם הורים, עבורכן גננות, לתת לילדים את הדרך לספר לנו על מה שהם מרגישים. אני אפרת מעיין, אני פסיכולוגית קלינית ומטפלת באמצעות בעלי חיים, אמא ל3 בנות מקסימות, עובדת המון שנים עם ילדים, בני נוער, מבוגרים והורים. פיתחתי שפה רגשית שנקראת ארץ יצורי הנפש, שפה שהפכה להיות מאוד מוכרת היום אצל אנשי טיפול ואנשי חינוך, ולאחרונה הוצאתי את המסע אל ממלכת הלב. בשיטה שלי יצרתי דימויים, עולם שלם של דימויים שילדים יכולים מאוד בקלות להתחבר למעשה גם לכוחות המיטיבים שלהם, קראנו להם כוחות הקסם, וגם לרגשות ולדחפים שחוסמים אותם, שמנהלים אותם, ולהם קראנו מציקונים. וככה הילד יכול להסביר את מה שהוא מרגיש בצורה מאוד מאוד פשוטה, ציורית, שקשורה לעולם של הילד. ילד חושב דרך דימויים. דרך הערכה אנחנו מלמדים את הילדים באופן חווייתי, לזהות את הכוחות שלהם ולזהות מתי המציקונים מנהלים אותם. איזה מציקון הרגשת עכשיו שהשתלט עליך? מציקון המסכים. הערכה כוללת ספר שיש בו אירועים מחיי יום של ילדים בבית ובגן, קלפים מותאמים לילדים בגן, תבובות כף יד שממחישות את הדמויות ואת הרעיונות, ושירים נהדרים מולחנים באופן מיוחד על מנת להעשיר את החוויה, וגם חוברת מלאה בפעילויות, רעיונות והסברים שתוכלו דרכה לעבוד עם הילדים בבית. אני חושבת שהערכה הזאת היא מדהימה, כי היא בעצם נותנת לילד כלי לנהל את עצמו, לנהל את העולם הפנימי שלו. ושאם יש משהו שמשתלט עליו, זה לא בהכרח הוא עצמו, אלא זה משהו שהוא יכול גם להתגבר עליו, להשתלט עליו ולהוציא אותו, ולהביא את הכוח שלו. זה יכול לעזור בכל סיטואציה של דחיית סיפוקים, של פרידה, של כאב, של מעברים, ביישנות, פגיעות. הם מגיעים לסיטואציה והם יודעים רגע לעצור, להסתכל על עצמם ולדעת איך לפעול. אין דבר יותר טוב מזה שילד מצליח פתאום לשלוט בכעס שלו. כל האווירה בבית משתנה. כל השיח שהפך להיות בגן הוא הפך שיח סביב המציקונים וכוחות הקסם. אם היו איזה שהם ריבים, איזשהו אי הסכמות, הם כמעט ללא תיווך שלי, הם הסבירו, אני כועס עליך כי לקחת לי את הציור, כי אתה לא מסכים לשחק איתי. הם פשוט היו יושבים ומדברים על זה, וזה היה פשוט מקסים ומעורר השראה. אני מקווה שבאמת הבשורה הזאת של התוכנית הזאת באמת תתפשט, כי יש בה המון ערכים והמון דברים שאפשר להוציא ממנה. הלוואי שכאימא לילדות קטנות, מישהו היה נותן לי כלים כאלה, כאשר אני עמדתי בסלון מול התפרצות זעם מטורפת של ילדה קטנה, ולא ידעתי איך לעזור לה ולא ידעתי איך לעזור לעצמי. ארץ יצורי הנפש ובמיוחד המסע אל ממלכת הלב תיתן לכם המון כלים כדי להבין, כדי לעזור, כדי לעשות סדר פנימי. והכי חשוב, לדבר עם הילד שלכם את מה שהוא מרגיש.